האזינו השמיים ואדברה, ותשמע ארץ עם רפי. יערוף כמטר לקחי, תיזל קטן עם רתי, דברי תורה. כי שעירים עלי דשא וחרביבים עלי עשב, כי שם אדוני יקרב הוא גודל אלינו. עצור, תמים פעולו, ככל דרכיו משפט. אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. שיחת לא לא. צריך לקרוא את זה, חבילו להון, כך אומר התרגום הנקלוס. אם חיבלת, חיבלת לעצמך, חבילו להון. אדם שעושה עבירה, הוא חושב אני פוגע בקדוש ברוך הוא. שיחת לא לא, שיחת לא לא. אם אתה משחט את הדרכים שלך, זה לא אותו אתה משחט. הוא, אתה לא יכול לא להפריע עליו ולא להוסיף לו. בניו מומר. גם בבנים עצמם, בעם ישראל עצמו שחוטא. דור עיקש ופטלטול. על אדוני תגמלו זאת עם נבל ולא חכם. על הוא אביך קניך, הוא עשיך ויכונניך. פלא פלאות, מי שיסתכל ושם לב, יותר תימנים יכולים לשים לב לזה, שהם קוראים את התרג'ום, ששם כתוב, מה זה מה שכתוב בפסוק פה? עם נבל ולא חכם. פלא. מישהו זוכר? התרגום אונקלוס אומר, עמה דקבילו אורייטה. שמעתם איך קוראים לנבל? עם שקיבל תורה. מה הקשר? תשמעו מינים, אני רוצה לקרוא לכם את התרגום, אל תגידו שאני ממציא דברים. עוד אנשים יבואו הביתה, תגידו, היום הרב ימציא תרגום, ימציא אונקלוס. אני לא כזה חכם. אבל אני רוצה לקרוא לכם. אומר התרגום אנקלוס, קודם אדוני אתון גמלין, דה, זה מה שאתם גומלים לי, מי? לקדוש ברוך הוא? עמד קבילו ראיתם ולא חכימו? עם שקיבל תורה ולא חכים. לזה הוא קורא נבל. עם נבל ולא חכם. רבותיי, כשאנחנו עוסקים בתורה, ואנחנו לא לוקחים איתה אותה איתנו, אתם יודעים מי נקרא שוטה? למי קוראים שוטה? אני לא מדבר אחד ששוטה מים. שוטה, יעני, תתעווז לו המוח, אחד שנדפק לו השכל. למי קוראים שוטה? שוטה, שוטה, לא שוטה, שוטה, מבול. למי קוראים שוטה? אומרת הגמרא, מי זה שוטה? זה המאבד את מה שנותנים לו. אדם שלא יודע להחזיק את מה שקיבל, הוא מאבד אותו, זה נקרא שוטה. שוטה אומר את הגמרא, איך אני יודע אם ילד חכם או שוטה? צרור ונוטלו, אגוז וזורקו, שוטה. אם אני נותן לו אבן, הוא לוקח, ואגוז הוא זורק, סימן שהוא אהבל. אבל אגוז ונוטלו, צרור וזורקו, או, זה ילד חכם. הוא מבין את מה לתפוס ואת מה לזרוק. רבותיי, מי שלא יודע מה לזרוק, ומה לקחת, הוא לוקח פסולת וזורק סולת, זה יש לו במוח פסולת. אבל אחד רבותיי שיש לו מציאות שהוא יודע לקחת את הסולת ולזרוק את הפסולת, שהוא מבין מה זה בורר שאוכל רימון מצא, רבי מאיר רימון מצא תוכו אכל כליפתו זרק. רבותיי, זה מראה על חוכמה. ממילא, עכשיו תבינו מצוין, על אדוני תגמלו זאת עם נבל ולא חכם, עם שקיבל תורה ולא יחכים. קיבלתם משהו וזרקתם אותו, הרי אם יש לכם תורה אתם צריכים לשמור אותה. איבדתם את מה שקיבלתם? אוי ואבוי, עם נבל ולא חכם. מביא לה לרעיון. רבותיי, זאת אומרת, אם קיבלתי משהו וזרקתי אותו, אני לא חכם. אם קיבלנו ביום כיפור מתנה כזו גדולה, כזה יום ענק, כאלה רגעים גדולים, כאלה רגעים של תעצומות נפש והתרוממות רוח. רבותיי, מה שהיה אתמול בישיבה, הכיפור הזה שעבר, כל מי שהיה שם לא ישכח את זה הרי בחיים שלו. זה רגעים שלא אפשר לתפוס אותם עם הידיים. זה משהו שכל מי שאני מדברת אומר לי, הרב, זה לא ניתן להסבר. זה עד שלא טעמו, לא תבינו. להבין מה את העצומות נפש האלה, את הצעקות האלה, את מה אני אגיד לכם? אני לא יודע איך, אני לא יודע להביא את זה. אבל מה שאני יודע זה דבר אחד, שגם מי שהיה שם, ולא ייקח את זה איתו, ואני מדבר לעצמי, לא ייקח את זה איתו, זה חתיכת טיפשות. כי זה יכול להביא את האדם באמת לרמות עצומות בעבודת השם, לתפילה אחרת כל השנה. ואני לא מגזים שאני אומר כל השנה. עד כדי כך, כן, אני יכול לנסוק עם זה שנה שלמה. כן. אפשר לכלוא רגעים כאלה, רבותיי, ולא לתת להם לברוח ממני.
להיות איתם. אבל איי, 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 אם אנחנו ניתן לזה לחמוק מלנו מבין האצבעות, רבותיי, אז מה זה נתן לנו? זה שזה נתן, זה בטוח נתן. לכל אחד יישאר מזה משהו, וזה תמיד יתעורר לו באיזה נקודה. ואנחנו לא רוצים שזה יתעורר רק פעם באיזה נקודה, אנחנו רוצים לחיות את זה. ביום יום להרגיש התעלות.